בינתיים, איך נראה היום הראשון של שלי יחימוביץ' כפוליטיקאית, שבתוך שנייה הפכה ממסקרת למסוכרת, בין שני ליווה אותה היום, וגם שמה מה חושבים על זה הקולגות לשעבר בתקשורת. ידעת שזה יגיע יום אחד? זה היה לי ברור, כן, בטח. ידע שזה יגיע, אבל עלינו זה נחת הבוקר בהפתעה. הגברת צריכה להיכנס, סנימה, אתה עזור לו להיכנס? כן. כן, לאמיר. בבוקר בבית המפלגה המתעורר, מי שהיו עד אתמול הקולגות למקצוע, לא כל כך הצליחו להקל. בשביל מה לך, שלי? בשביל מה? אבל היא כבר בתוך המסדרון של איתן קאבל, זהו יום החסד הראשון והאחרון שלה במפלגה. אחי, את עושה שטות, נו, אני לא יודע. מה? אחרי שבוע היא תהיה פוליטיקאית כמו כולם. מה זה אומר? היא תהיה בית השיין, בזוהר, כל מה שהיה לה, תהיה כמו דליה איציק, וזה. פרץ רוצה לעשות את זה כמו שצריך, עם מקהלת מעודדים וכל ההוא-הה. דקות ארוכות הם מסתודדים מאחורי דלתות לשכתו, כשבחוץ מתארגנים צעירי העבודה. נפלתי. הייתי נורא מופתעת, אבל אחרי שנרגעתי מההפתעה, חשבתי אורי! שזה... שמוליק פה! שזה שיחוק. שיחוק? של אמיר פרץ. שזה רווח גדול לפוליטיקה, והפסד לא פחות גדול לתקשורת. מחוץ לדלת, הכל מוכן ליציאה הראשונה שלה כפוליטיקאית. אפילו המצלמה של גיא פינס כאן. לדבר אחד אי אפשר לטעות. מפלגת העבודה של השבועות האחרונים הפכה לדבר חם. ממש קמה לתחייה. יחימוביץ' עוד עונה לכולם. שלי, יש לך היום לפרס לדבר? אין לי מושג, אבל זה הולך להיות מעניין. עדיין לא לקחה לעצמה יועץ תקשורת שיעמוד בפרס. הכללי משחק השתנו, העיתונות צריכה להיות בחוץ מפוליטיקה. זה מה שאתה חושב או זה מה שאתה אומר לי? את לא חושבת ככה? לא, אני חושבת הפוך ממך. בעבודה היום רצו כולם ליהנות מהרכש החדש. עכשיו תצלם עם המזכ"ל, ואז ייכנס לחדר חתן השמחה פרס. שני אלה מקומם בפריימריז מובטח. אבל שאר המתבודדים ברשימה סימנו לעצמם הבוקר עוד אויבת. מברכים על אחד הימים החשובים ביותר בפוליטיקה הישראלית. היא הולכת להיות שותפה בכירה להנהגת המפלגה ולהנהגת המדינה. עשרות עיתונאים ניצבים מולה. רובם כבר הפכו ציניים משנים של סימביוזה עם פוליטיקה בינוני. הצעד של יחימוביץ' דורש גם מהם חשבון נפש. לי נמאס להתעסק בכן ערפת במוקטה, לא ערפת במוקטה. כן מדינה פלסטינית, לא מדינה פלסטינית. בחסות הוויכוח הזה, המדינה הזאת הופכת לגיהנום עלי אדמות. המערכת הפוליטית היא התקווה של החברה הישראלית. זאת המערכת שאמורה לבסט את הג'ונגל שמתפרע כאן. אבל לפני הכל, יחימוביץ' היא גם טלנט טלוויזיוני, ששווה לו מעט במונחי מנדטים ואלקטורט. זה נחשבת לא מכובד לחברת כנסת שהפוזה הזאת, לא? מהחברים של אתמול, היא עדיין מבקשת פידבק. גיא, זה לא נראה קצת אידיוטי אפרים הזה? אצל החברים החדשים, היא צריכה לאסוף את הרייטינג שלה מחדש. אנחנו אוהבים אותה. עשתה לנו על הבוקר אחלה יום. אני מזכיר המחוז הדרוזי. לפחות בזירה אחת יהיה לה קל. יחימוביץ' היא אייטם לוהט. בשבועות הקרובים היא תזכה לחשיפה, אליה רק יכול להתפלל כל מועמד. לערב חדש, לשש עים, ללונדון וקירשנבאום ולפופוליטיקה. זאת שלי יחימוביץ'. הנה שלי יחימוביץ'. אנחנו מפרגנים לך, את יודעת? תודה. אבל הסיכויים שלך להיבחר, מה את אומרת? לא יודעת, אני צריך לעבוד קשה ולהוכיח את זה. פעם ראשונה שאני מדבר איתה, לא תיאמתי איתה, היא אמרה לך את אותה תשובה שאני אמרתי. מה זה לא יודעת? את צריכה לדעת. שום דבר לא על מגע של כסף. רק אל תכניסי אף אחד לבית סוהר מחברי הכנסת שלנו. תלוי מה הוא יעשה, תשמע. הבוקר הכריזה על קווים אדומים. לא תביך את עצמה במרדף אחרי חברי המרכז. גם את המצלמות היא עדיין לא מכניסה הביתה. היום צילמנו אותה מחוץ לדירתה בתל אביב. ברחוב. חברת חשמל איתך שלי. יודעת את זה, יודעת. עובדי חברת החשמל נתנו לנו תפורה מושלמת. רק 3,000 שקל מותר להרוויח, אז יותר מזה אסור. תודה. עובדים, באים בבוקר לעבודה, עובדים קשה, קוראים את התחת, מרוויחים בממוצע עובדי חברת חשמל 13,000 שקל בחודש, ברוטו. מביאים 8 הביתה בנטו. משכורת נורמלית מכובדת שאפשר לקיים איתה משפחה. תראה איזה הסתה נגדם. זה פשוט מטורף. זה הקהל שהעבודה כל כך מחפשת. מעמד ביניים ומטה, לא בדיוק קבוצת מקבלי השכר, שאליה יחימוביץ' משתייכת. איך הגיבו הילדים שלך שסיפרת להם? בהתחלה בהתנגדות מוחלטת. הבן שלי בן ה-15 התנגד נחרצות.
מה היה הטיעון? תרוויחי פחות כסף, תהיי איתנו פחות זמן ותהיי יותר מתוחה. צודק, לא? ודווקא הבת של ביתי הקטנה, בת ה-10, הלכה על זה מאוד חזק. אחר כך שניהם יחד, אהלן. תודה. מי זה אנחנו? אני תומך ליכוד בעבר, ואני שמח שהצטרפת, בגלל שהצטרפת לנו לאמיר פרץ, ואת תמיד היית אמיתית, ואני איתך. זה היה היום הפוליטי הראשון של שלי יחימוביץ'. חשבון ראשון היא כבר פתחה עם דליה איציק, שקלקלה לה את אירוע הפרישה מהעבודה.